שלום לכולם. יש פירוש מאוד מאוד מעניין שכותב אותו בעל בן איש חי, רבי יוסף חיים, על פרשת לך לך, שהוא פירוש שמסוגל לשנות תובנה, כאילו תובנה על על החיים, על המציאות, על העולם. הוא מתייחס למילים הראשונות של פרשת לך לך שכתוב שמה, לך לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך, אל הארץ אשר אראך. זאת אומרת, לארץ שאני אראה לך. והוא אומר, רבי איש חי, שיש הבדל בין חוץ לארץ לארץ ישראל. בחוץ לארץ, בבבל, בארם, איפה שאברהם נולד, באור כשדים, אנשים יכולים לשמוע. בארץ ישראל הם מסוגלים גם לראות, לא רק לשמוע, אלא גם לראות. מה ההבדל בין שמיעה לראייה? שמיעה, כמו שכל אחד שומע, זה מילה ועוד מילה ועוד מילה ועוד פרט ועוד אות ועוד, עד שזה מתרכז והופך להיות מכלול שלם. לעומת ראייה, שכשאדם רואה משהו, אז הוא רואה את הכל בבת אחת, כן? רואה תמונה שלמה, אחר כך הוא לעצמו מפרט אותה ומחלק אותה לחלקים. ארץ ישראל היא מדרגה של ראייה, לעומת חוץ לארץ היא מדרגת שמיעה, וזה מתבטא בעובדה שבגמרא, כשרוצים להוכיח משהו, אז הגמרא אומרת, תא שמע, פירוש, תא, בוא ותשמע. בזוהר שנכתב בארץ ישראל, שכשרוצים להוכיח משהו למשהו, אז אומרים לו, מה אומרים לו? תח הזה, בוא תראה. תח הזה, בוא תראה. כאילו מסבירים לו את התמונה השלמה. ובאמת, כאשר הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לאברהם את הארץ, אז הוא מראה לו אותה. ואברהם חווה את הארץ, כן? הוא רואה אותה, הוא מראה לו אותה מכאן מקומות, גם כשהוא נכנס לארץ וגם כשהוא אחרי יפרד לוט מאמו. תסתכלו בפרשת לך לך, תראו שהראייה חוזרת הרבה פעמים בפרשה, כן? יש עוד דבר אחד של ראייה שמופיע בפרשה, שאנחנו רוצים לדבר עליו, שהוא לא קשור רק לראיית הארץ, אלא לראייה אחרת, כן? כשהקדוש ברוך הוא פונה לאברהם, אומר לו, ואשך לגוי גדול, לפני ברית מלא בתרים, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, הבט נא השמיים וספור הכוכבים, אם תוכל לספור אותם, ויאמר לו, כה יהיה זרעך. התיאור הזה מתחיל במשפט אחר, ויוצא אותו החוצה, ויאמר לו, הבט נא וכו'. מה השם עושה לאברהם? תסתכל החוצה, תסתכל לכוכבים, מה זה עושה? כל אחד מאיתנו שיסתכל על הכוכבים ביום, בלילה כמובן, קצת מתבונן בהם, הוא נפעם מהגודל, נכון? גם שאנחנו בעיניים רגילות לא רואים את כל הכוכבים, וגם גלקסיות שלמות נראות לנו כמו כוכב, כי הן רחוקות. רק כאשר אנחנו מתבוננים יותר טוב, אפילו בלי משקפות, אפשר לראות לפעמים שמה שנראה כמו כוכב הוא באמת גלקסיה שלמה. והם מסתכלים באמצעים יותר משוכלים, אז יותר אפשר לראות הרבה מאוד כוכבים. אבל גם בלי שום משקפת, המבט על הכוכבים, על השמיים, נותן גודל, הוא גודל, זה עוצמה, זה גודל. רק פרופורציה קטנה, מה הגודל של השמש לעומת שאר כוכבי הלכת במערכת השמש? מה היחס?
אז כמדומני שהיחס הוא, אם ניקח את כל מערכת השמש, כל הכוכבים עם מערכת השמש, המאדים, צדק, נוגה, מול השמש, אז זה 98.5% בערך שמש, ואחוז וחצי זה כל השאר. זאת אומרת, אז מה זה כדור הארץ מול השמש? אתה רואה את השמש, אתה רואה את לא רק את מערכת השמש, שביל החלב לבד, שזה מיליארדים של כוכבים, את היקום, שזה מיליארדים של גלקסיות, כן? המרחקים הבלתי נתפסים שיש ברקיע השמיים, הקדוש ברוך הוא מראה לאברהם את הגודל הזה. אתה רואה את הגודל הזה? על זה אנחנו מדברים. זו חוויה שאי אפשר להסביר אותה במילים, אפשר לחוות אותה. יש לה הרבה משמעויות, אבל זה מה שהקדוש ברוך הוא עושה לאברהם. ואחת המשמעויות של המבט הזה, זה מבט שהקדוש ברוך הוא עושה גם לאברהם, הוא עושה אותו גם למשה. חכמינו אמרו שעושים אותו לכל הנביאים. זה נותנים להם איזשהו מבט על, על המציאות. כשאדם מקבל מבט על על המציאות, אז הכל נראה אחרת. למרות שאחר כך הוא נמצא באותו מקום. אבל הפרספקטיבה שלו, המבט שלו הוא משתנה. ואת המבט הזה המיוחד, הקדוש ברוך הוא מוריש לצאצאיו של אברהם, זאת אומרת לנו. והוא אומר לו, כה יהיה זריך. פירוש. מה זה המבט על הזה? אז מיד אחר כך, בברית בין הבתרים, הקדוש ברוך הוא אומר לו, בוא נראה לך מה תהיה ההיסטוריה של עם ישראל. והוא אומר לו, אברהם שואל, רגע, מה יהיה עם יצחק? מה יהיה עם הבן שלי? אמר לו, בוא אני אראה לך מה עתיד לראות עם עם ישראל. והוא מראה לו את ירידה למצרים. זאת אומרת, יצחק, יעקב, 70 נפש, יורדים למצרים. כן? הוא מראה לו את ועבדום ועינו אותם, את הקושי. אולי את החישול, את החיזוק, את היציאה משם ברכוש גדול. את השיבה לארץ ישראל. ואת ירושת עשר עמים של ארץ ישראל. זה הדבר הראשון שאלוקים מראה לאברהם. מראה לו. מה זה מראה לו? הוא רואה את כל הגודל הזה. הוא רואה את כל הגודל. הוא רואה. הוא למעשה, ירושת עשרה עמים זה למעשה אחרית הימים. אנחנו עד היום עוד לא הגענו לזה. כשמשה כובש את הארץ זה רק שבעה עמים. הגמרא אומרת, עשרה עמים זה בימות המשיח. זאת אומרת, הוא למעשה מראים לאברהם את כל ההיסטוריה. במבט על. זה הגיוני. הקדוש ברוך הוא מייצר מאברהם עם, אז הוא מראה לו מה העם הזה, מה תכלית העם הזה. ונברכו בך כל משפחות האדמה, שזה לא רק מה שנעשה בימי אברהם, או מה שנעשה בימינו, זה מה שעתיד להיעשות לכל אורך ההיסטוריה. אז שוב, זה דבר שאפשר לראות אותו. שוב, הוא מראה לו את התמונה הכוללת. הוא למעשה, כל נביא, הוא למעשה שמתאר לנו את מה שהוא מתאר, הוא מתאר חלק ממה שהוא ראה. לא כל הנבואות של ישעיהו נכתבו בספר ישעיהו, ולא כל הנבואות של שאר הנביאים נכתבו בספרם. חכמינו אמרו את הכלל, נבואה שהוצרוכה לדורות נכתבה. היו הרבה אחרות, היו כפליים כיוצאי מצרים נביאים ונביאות בעם ישראל. כן? אבל מה שהוצרוכה לדורות נכתב, מה שלא הוצרוכה לדורות לא נכתב. במילים אחרות, יש לנו את הנבואות ש... זאת אומרת, ישעיהו רואה את כל ההיסטוריה. שהוא מתאר לנו את החיים שלנו פה וכאן ועכשיו. כי הוא, שוב, ראה את אותו מבט. אותו דבר כשירמיהו מתאר את ושבו מארץ אויב, או ושבו בנים בגבולם, הוא מתאר מציאות שהוא חווה אותה. הוא ראה אותה, הוא שומע אותה, הוא שומע את רחל אמנו, קול ברמה נשמע,
הוא מתאר את העלייה לארץ, איך היא נראית, וכן על זה הדרך. זאת אומרת, זאת מציאות שהנביאים מתארים את מה שהם חוו. זה תכונתה של ארץ ישראל, תכונת הראייה, שהיא באמת תכונת הנבואה. וזה מה שאומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, בוא לארץ שבו תוכל לראות את עצמך, אל הארץ אשר אראך. אני אראה לך לא רק את הארץ, דרך הארץ, זה יהיה כמו מראה של החיים שלך. כן? למה אני אומר שהארץ היא כמו מראה שלך? שאנחנו יודעים שארץ ישראל מגיבה לעם ישראל לפי ההתנהגות של העם. כן? כל קריאת שמע זה התכלית שלה לומר לנו שכש... תהיו אתם מאירי פנים, הארץ תאיר לכם פנים. כשיהיו אתם זועפים, הארץ תזעיף לכם את פניה. כשיהיו אתם ישרים וכו'. זאת אומרת, הארץ היא כמו מראה שלנו, כן? כשהארץ נותנת פירה בעין יפה, זה דוגמה לצמיחתם של ישראל. כשהארץ שוממה, זה דוגמה למציאותם של עם ישראל. זאת אומרת, ארץ ישראל היא ארץ שהיא... תשקיף של החיים שלנו, ובצדק, אנחנו נוצרנו מאותה אדמה. אז אותו מציאות, האדם והאדמה הם שני חלקים של מציאות אחת. אם צד אחד פצוע, גם הצד השני כואב, אם צד השני בריא, אז גם הצד השני בריא, כן? אבל בכל מקרה, ארץ ישראל היא ארץ של ראייה. עד כאן אמרנו דברי פרשנות. יש על זה שאלות, או זה בסדר? לפני שאנחנו עוברים לשלב הבא של הדברים. בסדר? מובן? התמונה מובנת, מה אברהם ראה, מה משה ראה, מה הנביאים רואים. ברור, כן? זה ברור שמתכוח הכוח הזה אנשים, אגב זה לא רק נביאים. זו גם תכונה של חכמים. כולנו מכירים את התמונה המפורסמת של רבי עקיבא. שכאשר רבי עקיבא עומד ורואה שועל יוצא מקודש הקודשים והוא צוחק. שואלים אותו, מה אתה צוחק? מה אתם בוכים? מה זה השאלות האלה? מה אתה צוחק? מה אתם בוכים? ואז הוא אומר להם את הפירוש שכולנו מכירים. אומר להם, עד שלא ראיתי את נבואתו של השועלים היוצאים מקודש הקודשים, הופלם סלטי חירש, לא ידעתי שתהיה נבואת זכריה, עוד ישבו זקנים וזקנות בחוצות ירושלים, ואיש משענתו בידו, וילדים משחקים בחובותיה וכו'. כולנו מכירים את ה... אבל מה זה השאלה, מה אתם בוכים? מה אתם בוכים? זה לא רק שאלה, שאלה מאוד משמעותית. כאילו, מה יש לכם לבכות? וזה מה יש לכם לבכות? הוא לא... בית מקדש חרב, שרוף באש, לא רק שרוף באש, גם שואלים הלכו בו. זאת אומרת, מקום הכי שמם שיכול להיות. אז מה אתה שואל בכלל? כשאדם שואל מה אתם בוכים, זאת אומרת, הוא נמצא במקום אחר. נכון? הוא לא מבין מה אתם בוכים. זה לא... אני לא מבין מה אתם בוכים. כמו שהם שואלים אותו, מה אתה צוחק? אני לא מבין מה אתה צוחק. אבל אני לא מבין מה אתם בוכים. אמרו לו, מה, מסבירים לו? ואז מה עושה רבי עקיבא? רבי עקיבא לוקח אותם להסתכל במבט על. אמרו לו, בואו תסתכלו כמוני ותראו את הילדים המשחקים ברחובותיה של ירושלים. את זקנים וזקנות יושבים, איש עם שנתו בידו. זה לא שמדובר פה עכשיו על הסבר שהוא לא ידע והם לא ידעו, מה מישהו פה מהם, מאותם גדולי התנאים לא מכיר את הנבואות, היו צריכים איזשהו משהו כדי להאמין בנבואתו של זכריה? פה מדובר על החוויה. הוא אומר להם, מה אתם בוכים? תסתכלו, תעמדו במקום הנכון, תראו איך זה נראה. כמו שכשאברהם עומד במקום הנכון, הוא כבר אין לו קושיות. יהיה לי בן, לא יהיה לי בן. מה אתה שואל? תסתכל כל ההיסטוריה, פתאום אתה שואל על הבן שלך. במקום שאברהם נמצא, כשהוא מסתכל נכון
אין לו כבר שאלות. ואז הם אומרים לו, עקיבא נחמתנו, עקיבא נחמתנו. בלשון הזה אמרו לו, עקיבא נחמתנו, עקיבא נחמתנו. כשהם נכנסו לעיניים שלו, אז גם הם קלטו, אז גם הם התנחמו, למרות שהם מול עיניהם הפיזיות, הם רואים את השואלים שנמצאים בקודש הקודשים, אבל הם מצליחים להסתכל באותו מבט, למרות שהם לא נביאים. אבל על זה נאמר, חכם עדיף מנביא. או ישראלים אינם נביאים, בני נביאים הם. זאת אומרת, יש לך כבן נביא, כן, גם כאן להסתכל במבט הזה, להתייחס על המציאות בפרספקטיבה הזאת, בגודל הזה, והכל כבר נראה לך אחרת. עד כאן בסדר? אז מכאן אני חושב שהדבר הנכון להמשיך, זה לשאול את עצמנו איך אנחנו מסגלים לעצמנו את העיניים האלה. איך אנחנו מצליחים לומר לעצמנו, בואו נסתכל על המציאות בפרספקטיבה הרחבה הזאת. מה אנחנו עושים כדי שנוכל לראות את התמונה הרחבה והגדולה והמלאה, ולא את התמונה הנקודתית. ולהסביר, התמונה הגדולה והתמונה הקטנה, יש לה איזה ביטוי בחז"ל, יותר נכון בזוהר, שזה אולי חלק מהמשמעות של הביטוי מוחים דקטנות ומוחים דגדלות. התרגום הישיר של המילה הזאת זה מחשבות גדולות או מחשבות קטנות. יש כמובן גם כן לב קטן, יש לב גדול. אבל יש מבט קטן, מבט גדול. אין ספק שכשהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם ואעשך לגוי גדול, הוא לא מתכוון בכמות, אולי גם, לא יודע, אבל בוא נאמר, עד היום ההיסטוריה לימדה אותנו שהכוונה היא לא לכמות, אלא הכוונה היא למשהו אחר. כי הפסוק אומר מפורש, אתם המעט מכל העמים, אתם לא העם הכי גדול. אתם רבע אחוז, אתם לא סינים. אתם לא נמדדים בכמות. אתם המעט מכל העמים, אבל בכלל. והנה, נתנכם היום ככוכבי השמיים לרוב. אומר משה באותם ימים, כן, בחודש האחרון של חייו, הוא אומר להם את שני המשפטים האלה. גם אתם המעט מכל העמים, וגם נתנכם היום ככוכבי השמיים לרוב. פירושו, ההשפעה שלכם, מבחינת גודל, כן? היא לא הכמות, היא באיכות שלכם, שאתם מסוגלים להיות אנשים גדולים. יש בכם, מובנה בתוככם היכולת להיות עם לב גדול, עם מבט גדול, עם מחשבות גדולות, עם שאיפות גדולות, עם מעשים גדולים. לא לחינם, הזוהר מתאר, כך כותב הארי, ש24,000 תלמידי רבי עקיבא נפטרו מן העולם מכיוון שהיו להם מוחים דקטנות. וזה התבטא בסוף, בלא נהגו כבוד זה בזה. במה זה מתבטא? כאילו, מה הקשר? במוחים דגדלות, אם אדם מבין שאנחנו עם שנועד להביא ברכה לעולם, בין אם זה במוסר, ובין אם זה באמונה, ובין אם זה בדרך וכו'. אז הוא מבין שהתפקיד הזה מתממש על ידי עם. אנחנו כעם מסוגלים להביא ברכה לעולם. לא אני כפרט, אני כפרט זה ונצחה לגוי גדול, ונברחו בך כל משפחות האדמה, זה אתה כעם, עם. ממילא, כל אחד מאיתנו
באופן טבעי אומר, רגע, זה מתבצע על ידי, על ידו, אז בוא אני שנס מותניים ביחד ונשתף פעולה ונפעל יחד ונרומם את העם. זה מה שרבי עקיבא חושב, זה התפקיד שלו. לכן הוא הולך ולמלמד 24,000 תלמידים. אבל הם לא מסתכלים במבט הזה. אם כל אחד צרה אינו בתורתו של חברו. זאת אומרת, הפרספקטיבה שלו היא אישית. האם אני אקבל עולם הבא? כמה אני אקבל עולם הבא? כמה מטר מרובה יהיה לי שם? איזה תנאים יהיו לי שם? כאילו, אתה חושב על עצמך. מוכרים את הקטנות. כל אחד צרה אינו בתורתו של חברו. כל אחד מסתכל על עצמו כפרט. הוא לא רואה את הגודל, את העם הגדול. וזה הביטוי מוכרים את הקטנות. והתוצאה היא בהתאם. בגלל המבט הזה, הפרספקטיבה הזאת, ובאמת גם ההתנהגות שלהם היא בהתאם, כן? מכיוון שזה המבט שלהם, הם לא ראויים להיות תלמידי רבי עקיבא. עכשיו, הדבר הזה הוא במיוחד באותו דור, דור של חורבן. עומדת שם, נגיד, אשתו של רבי עקיבא, שהיא, כביתו של קהל בסבוע, מן הסתם קיבלה את השילוחים הכי מקסימים שבעולם, והיא אומרת, לא מתאים לי. היא רוצה דווקא את רבי עקיבא. למה היא רוצה את רבי עקיבא? כי רבי עקיבא הוא בגודל, כן? יש לו נשמה גדולה. והיא, על פניו, מוותרת על הכל. כל מה שאישה יכולה לבד, על רכוש, על בית, על הורים, על כסף, על אפילו על בעל. אבל לו היינו שואלים אותה, ויתרת על משהו? או שאלו אותה, נכון, אותו אחד, אמר לו, היי, הפסד. היא אומרת, אם תלוי בי, עוד 12 שנה. כי איפה היא נמצאת? היא הביטוי האולטימטיבי למוחין דגדלות. ההוויה שלה היא עם ישראל. היא כל הזמן מלאה חיות. היא כל הזמן מלאה שמחה. היא המאושרת בנשים. מכיוון שמה שהיא, היא נשמה גדולה. היא כל היום אומרת, או, הנה, עם ישראל קם. הנה, עם ישראל נבנה. הנה, נבנים 24,000 תלמידים. לא הולך, הנה, נבנה רשב"י, הנה, נבנה רבי מאיר, הנה נבנה רבי יהודה, הנה נבנה רבי יוסי, הנה נבנה את המשנה, הנה נבנה את הגמרא, הנה העם יחזור, הנה הזוהר, הנה, היא מתחיה. היא מתחיה כיוון שהמציאות שלה, זה גוי גדול, המציאות שלה היא גדלות מוחין. ולכן במפגש בין תלמידיו לבינה, הם מסלקים אותה. הם זוזי. הוא אמר להם רבי עקיבא, טעיתם. כל מה שיש לכם זה שלה. כל מה שיש לי וכל מה שיש לכם זה שלה. אבל הם לא קולטים את זה. ולכן הם לא נשארים. הם לא נשארים. הם לא מצליחים להגיע לגודל. הדרישה לגודל היא דרישה של משה רבנו. משה רבנו דורש מעם ישראל, הוא אומר, כי שם השם יקרא, עבור גודל לאלוהינו. כשאתנו, מה זה שם השם יקרא? אומרת הגמרא, כשאתם לומדים גמרא, לומדים תורה, תורה נקראת בשם השם, וכל פעם שאתה קורא בשם השם, כל פעם שנדבר על המושגים, בבקשה, עבור גודל. אל תהפוך את התורה למשהו קטן. הגמרא אומרת, מה זה נקרא אפיקורס? יש לי כל מיני ביטויים. אחת הדעות במשנה זה מי שיש לו פצע, ואומר, או, יש לי פצע, טוב, אני אעשה קמיע שכתוב עליו כל המחלה אשר שמתי במצרים ואשים עליך, כי אני השם רופאך, והתרפא לי הפצע. כן? אומרת הגמרא, אמר רבי עקיבא, זה נקרא אפיקורס.
לקחת את התורה, הפכת אותה לפלסטר, יוד, כאדום לחפור בו. הפכת את התורה לדבר הכי קטן שיכול להיות. ובאמת התורה היא הדבר הכי גדול שיכול להיות. הכי גדול. לכן אומר להם משה רבנו לעם ישראל, כשאני קורא בתורה, כי שם השם אקרא, אבו גודל. גם ישעיהו, הנביא אומר לעם ישראל, בפרק המדבר על גאולת ישראל, נחמו נחמו עמי, אז אומר ישעיהו לעם ישראל, שאו מרום עיניכם, וראו מי ברא אלה, המוציא במספר צבאם, לכולם בשם יקרא, מרוב עונים ואמיץ כוח, איש לא נעדר. זה הפסוק, זה פסוק מאוד משמעותי, שהוא אומר להם, בתוך הגאולה, כן? תראו, תסתכלו עליו, תסתכלו על הכוכבים, תשאול את עצמך, כאילו, טוב ישעיהו, נסתכל, מה זה רלוונטי למציאות שאנחנו נמצאים בה עכשיו? מה זה? למה זה חשוב? למה זה כל כך חשוב? אז כל פרק מם, שמדבר על נחמו נחמו עמי, עוסק בדבר מאוד משמעותי. תראו מה זה אלוקים, כמה אלוקים גדול, כן? יש פה כל כך הרבה פסוקים שלא אקרא את כולם, אבל מעט נקרא לכם ותנסו כעת לקלוט אותם בפרספקטיבה הזאת. זה פסוק, אקרא לכם פסוק שבטח שמעתם אותו הרבה פעמים, עכשיו תבינו אותו אחרת. על הר גבוה, אני לכם מבשר את ציון. הרימי בכוח קולך מבשר את ירושלים. הרימי, אל תיראי, אמרי לערי יהודה עיני אלוהיכם. מה זה על הר גבוה, אני לכם מבשר את ציון? אתה מדבר על ציון, על ירושלים, זה משהו גדול. תלו על הר גבוה, תסתכלו מהגובה. לא במוחין דקטנות, כן? ואז הוא מדבר על הקדוש ברוך הוא. מי באדם שמדבר בשלום מים? מי יכול לדוד את הימים, את השמיים? מי שקל את אפר הארץ? מי התייעץ עם הקדוש ברוך הוא? את מי נועץ ויבינהו? זאת אומרת, תסתכל על היקום, תסתכל על על העולם, אין גויים כמר מדלי. שמעתי פעם ביטוי שהוא אומר שיש יותר כוכבים מגרגרי חול על כדור הארץ. בטח יותר מבני אדם, נכון? אז היקום הוא כזה ענק, ואלוקים הוא כזה ענק, אז מי זה אתה? אבל, הוא ממשיך ואומר, האלוקים הגדול הזה, הגדול, הגיבור, הנורא, את הכוח שלו הוא נותן לך. מכוחו הוא מעניק לך. כך הוא אומר. למה תאמר יעקב ותדבר ישראל נסתרה דרכי מאדוני? הלא ידעת אם לא שמעת אלוהי עולם אדוני, בורא קצות הארץ, לא יעף ולא ייגע, אין חקר לתבונתו. את כל זה, או מכל זה, הוא נותן לך. נותן ליעף כוח. כן? ולאין עונים עוצמה הרבה. ויעפו נערים ויגעו, בחורים קשה לי קשה לו, אבל קווי אדוני יחליפו כוח, יעלו עבר כנשרים, ירוצו ולא יגעו, ילכו ולא יעפו. אני נותן לך מכוחי, מחוכמתי, מאותה חוכמה, מאותו כוח, מלא גודל, מאותה חוכמה
מלאה גודל, מאותה תבונה מלאה גודל, אני נתן לך אברהם. אני נתן לכם בני ישראל. תפתחו את עצמכם לגודל הזה. זה גאולה. שרו מרום עיניכם, מורו מברה אלה, תסתכלו, תראו את הגודל. הגאולה היא לא רק לבוא מחוץ לארץ לארץ ישראל, לא רק גאולה פיזית, אלא בעיקר גאולה תודעתית. תהיו אתם בתודעה של גאולה. בתודעה של גודל, בתודעה של חוכמה, של תבונה, של גבורה. ואנחנו רואים את זה. אנחנו רואים את זה הולך ומתפתח בתוכנו. ועיקר העבודה שלנו בתקופה הזאת היא להיפתח למקום הזה. עד כאן בסדר? מה, יש שאלות? כן. לא הבנתי איך כאילו... נגיד, עניין בית המקדש של רבי עקיבא צחק, אבל כן יש עניין שזה גם כן חשוב לתת מקום לכן לבכות. כאילו, איך זה משתדל? ברור. ברור שיש מקום לבכות. השאלה... באותה מציאות שעם ישראל נמצא, כן? של חורבן, של שואלים, של גזרות אדריאנוס. עכשיו השאלה, מה הכוח שאיתו צריכים חכמי ישראל לפעול? הרי באותה חבורה יושבים הליבה של חכמי ישראל. מה אנחנו באים עכשיו מול העם? מה אנחנו צריכים לעשות? לעמוד בראש העם ולומר להם, בוא נבכה? או לעמוד בראש העם וגיד להם, נערים משחקים ברחובותיה. מה היית מציע להם? כי חכמי ישראל, אז ברור ש... יפה. מן הסתם זה גם כולנו בסופו של דבר צריכים להיות בתודעה הזאת. ברור. השאלה היא איך... ברור. איך כאילו גם מגיעים אליו, אבל גם קטן, אני לוקחת את זה גם לדברים שקורים לנו בחיים ביום יום, נגיד, קורה לי משהו עצוב, אז לא תמיד אני יכולה לעמוד מהצד ולהסתכל גם על התמונה הגדולה של זה ולהגיד, אוקיי, כאילו... שזה באת לפה. אז תמיד צריך להסתכל על תמונת עולם? לא, אנחנו לא מתעלמים מהמציאות הקיימת. רבי עקיבא לא היה מתעלם מהמציאות שבה הוא חי, הוא התמודד עם רומא, הוא התמודד עם 24 תלמידים, הוא התמודד עם כל המציאות. גם אברהם לא התעלם מהמציאות. גם משה לא התעלם מהמציאות, אבל כל הזמן משך אותם לגודל, משך את עם ישראל. במקום שתימשכו לחצילים ולקישויים, תימשכו לירושלים. כשבשירת הים מדברים על בית המקדש, נכון? מקדש השם קודם ידיך. שבועיים אחרי זה מדברים על החצילים והקישויים, נכון? אז הוא אומר להם, עזבו את הקישויים עכשיו, בואו נדבר. בסדר? עד כאן זה ברור? עכשיו מה שנקרא מוסר השכל. בסדר? יש סיפור מדהים, מרתק, אולי הכי, לא יודע, אחד היפים שיש על האריזה, שמתאר אותו רבי חיים ויטל. אומר רבי חיים ויטל, שכשהוא בא ללמוד אצל האריזה, אז הוא בא ללמוד, והוא לא קולט את מה שהאריזה מלמד. הוא מלמד, הארי מלמד, והוא... נסה לקלוט, לא תופס, כן? ואז האריזל אומר לו משפט, אומר לו, טורף נפשו באפו. אומר לו, כשאדם כועס, הוא טורף בכעסו באפו, הוא טרף את הנפש שלו. אומר, אם אתה הצלחת לגדל לעצמך נפש גדולה, כן? כעסת? אתה טרפת את הנפש שלך. חזרה להיות אפס. אומר לו, כל פעם שאתה כועס,
אתה מאבד את המוחים לגדלות שיש לך. זאת אומרת, אתה אף פעם לא יכול להתקדם. גדלת, צמחת, פתחת קצת, הנפש שלך מתחיל לגדול, אתה מתחיל לקלוט גודל, כעסת, חזרת לאפס, אתה אף פעם לא מצליח לעלות מעבר ל... זה תקרת זכוכית שאתה יצבת לעצמך. וגם כשהכעס שלך הוא מוצדק, גם כשהוא מוצדק, אתה בסופו של דבר טורף את נפשך. אתה טורף את נפשך באפך. זאת אומרת, אם אתה רוצה להתקדם וללמוד איתי, אתה צריך פשוט לקבל על עצמך להפסיק לכעוס. למה הסיפור הזה מובא פה? כי זה בדיוק הנקודה שאנחנו מדברים עליה כל הזמן. זאת אומרת, בכעס אדם חווה קטנות מוחים. בכעס הוא מביא את עצמו למין צמצום כזה. לא משנה, גם אם זה כעס מוצדק, כמו בסיפור של רבי חיים ויטל, שמסופר שם שהוא כעס על בן אחותו, שלא למד. קיצור, כעס מוצדק. אבל בכעס המוצדק שלך אתה טורף את נפשך. אז הכל טוב ויפה, אבל אתה ללמוד את התורה של האריזה לא תוכל ללמוד. כך אומר לו הארי לרבי חיים ויטל, זה סוג של לימוד. סוג של לימוד שבא לומר מה צריך לעשות כדי שנגיע למדרגה הרוחנית גדולה. אבל מה צריך לעשות? אתה צריך פשוט להתנהג במוחין לגדלות. לא מוכרים לקטנות. וכמו הסיפור הזה, יש עשרות סיפורים אחרים שכולם מוליכים אותנו לאותו מקום. כן, לאותו מקום של אברהם אבינו, שגם אברהם אבינו לא נוכל לקלוט אותו, אלא אם כן נבין שהוא עובד בגוי גדול. כן? בהסחה לגוי גדול. הוא כל הזמן מסתכל על המציאות בעיניים האלה. אלה העיניים שאיתה הוא מסתכל. ממנו גם מגיע לברית מילה, לברית מיני בתרים, אפילו לעקדה. אי אפשר בכלל להבין את אברהם, בכל הסיפור של העקדה, אם אדם לא מבין את המציאות הרוחנית שבה הוא נמצא. זה לא נתפס בכלל הסיפור הזה. לא נתפס. אבל אני רוצה לקחת אתכם רגע אחת לנבואה של ישעיהו שדיברנו עליה עכשיו, שהיא מדברת על אברהם. בפרק מ"א, פרק אחרי נחמו נחמו עמי, יש תיאור על האבות, כן? אני ממליץ לקרוא אותו, אבל הוא מדבר על אברהם. בהתחלה הוא מזכיר אותו ברמז, אחר כך הוא מזכיר אותו בשם שלו. מי עיר ממזרח צדק יקראו לרגלו, ייתן לפניו גויים ומלכים, ירד, ייתן כאפר חרבו, כקש נדף כשתור. הוא מדבר כמובן על מלחמת ארבעת המלכים, שאברהם נלחם, כן? ואז הוא אומר, איך הדבר הזה מתבצע? הוא אומר, אני נותן לך כוח. ואתה ישראל עבדי, יעקב אשר בחרתיך, זרע אברהם הוא אבי, אשר החזקתיך מקצות הארץ. הוא מדבר על העם שהקדוש ברוך הוא אוסף אותם בקיבוץ גליות, כן? אחרי נחמו נחמו עמי. ומאצילי הקראתיך, ואמר לך עבדי אתה, בחרתיך ולא מאסתיך, אל תירא, כי איתך אני, אל תשתה, כי אני אלוהיך, אמצתיך. אף עזרתיך, אף תמכתיך בימין צדקי. ראית את הגודל שלי? ראית מה שאני מסוגל לנהל את כל העולם? ראית את הגודל, את החוכמה, את העוצמה? את זה אני נותן לך. תמכתיך בימין צדקי. ממילא אין יבוא שלי, יקלמו כל הנחרים בך, יהיו כעין ויובדו אנשי ריבך, תבקשם ולא תמצאם אנשי מצותך, יהיו כעין וכאפס אנשי מלחמתך. כי כך עשיתי עם אברהם, וכך אני עושה איתך. תבין את הגודל.
תמיד את התפקיד הגדול. אז אני מכתיחה בימין צדקי. בסדר? מכאן, תהיה לנו איזשהו קצת הבנה. קצת הבנה. בפעולה שעושה יהושע. נסו רגע לחשוב על המציאות שאולי יכולה לראות הזויה. אבל אחרי התיאור הזה היא הגיונית. שיהושע עומד ואומר לשמש, לעצור, תצרי. אמרנו ש... השמש ביחס לכדור הארץ, הגודל ברור, נכון? אז כן, מי אתה שתעצור את השמש? מי אתה בכלל שתנסה לעצור את השמש או את הירח? התשובה היא אפס. כאילו, אתה אפילו לא יכול להתקרב לשמש. כאילו, מה, תעצור, תעצור אותה. זה כשאתה פועל מכוחך. אבל אם יהושע מבין שהשם איתו, מכתיר לך בימין צדקי, אז ים סוף יכול להיקרא, והשמש יכולה לעצור, וחומות ירחו יפלו, וכן על זה הדרך. זאת אומרת, זה אולי גדול עלינו, כן? אנחנו עוד לא במקום הזה, אבל אנחנו כן במקום, שככה אנחנו חיים היום. כמה שזה נשמע, אנחנו חיים את זה, לא, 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 לא מתבוננים בסיפור הזה, אבל אנחנו עכשיו נמצאים בצפת, נכון? הסיפור של צפת זה הסיפור הזה. כולנו מכירים את הסיפור, אני רק אחזור עליו לרגע. במקום שבו אנחנו יושבים עכשיו, כן? זה לב צפת, נכון? לב צפת היהודית. אבל במרחק פחות מ-50 מטר מפה, נמצא גבול עם הרוב הערבי. בשנת תש"ח, בחודש ניסן, זין ניסן מתחילה מלחמה פה, הבריטים אוספים, היהודים ישרים מול הערבים, משהו כמו 1,500, 1,600 היהודים מול עשרות אלפי ערבים, שעומדים כאן מרחק עשרות מטרים, ניסים לחדור לרובע, והיהודים מקבלים פתאום כוחות של עריות. ובלי כלום, בלי אבנים, במקלות, בפחים, ברימונים תוצרת בית, בקדחים שמעבירים מעמדה לעמדה, כמעט בלי שום סיכוי. עומדים מולם, כשהבריטים אומרים להם, עזבו, הבריטים אומרים להם לפני שהבריטים הולכים, עזבו, אין לכם סיכוי, היו אומרים, לא, אנחנו נסתדר, לכו הביתה. תחזרו לבריטניה, אנחנו נסתדר. ומתנהל פה ויכוח, כמו שכולנו מכירים את הסיפור, והיהודים אומרים לבריטים, לכו, משוחרים, הבריטים הולכים, אומרים להם, יש לכם בו חצי שעה לחיות. ובהיגיון זה ככה. והיהודים נלחמים פה משבעה בניסן, עד ראש חודש אייר, כאן, ממש, בעשרות מטרים האלה. ובראש חודש אייר, כל ערביי צפת בורחים, לא נשאר בהם אחד. כל העיר מתרוקנת מערבים. כולם בורחים, עד היום לא חזרו. כל הסבר שנסביר, יפה ומוקסים וטוב, אבל ההסבר של ישעיהו הוא ההסבר הכי משכנע. אומר ישעיהו לעם ישראל, אני איתכם. תמכתיך בימין צדקי. אני נותן לכם כוח, אני רוצה לסבור לכם, בנות, בעיניי הפלא זה לא שהערבים ברחו. זה גם, זה ודאי פלא. גם פלא איך ניצחו אותם. אבל הפלא היותר גדול, זה עוצמת הנפש. מאיפה מה עוצמת נפש? אנחנו 3 שנים אחרי השואה. 3 שנים אחרי מצב שבו יהודים, לא שלא... 1,900 שנה של מצב שבו יהודים לא מעיזים להרים אבן. בטח לא מזלג, ודאי לא סכין. אקדח, מי דיבר עליו בכלל? לא יודעים איך מחזיקים אקדח בכלל. פתאום הם עריות. פתאום הם עזי נפש. פתאום הם גיבורים. פתאום הם מסתערים. מאיפה בא לכם הכוח הזה? מאיפה באתם? מי נחית לפה את בר כוכבה?
מאיזה כוכב הוא מגיע? מאיפה באה ההתהפכות הזאת? זה הפלא היותר גדול. זה הפלא הגדול. פתאום מתהפכים, נולדים מחדש. אחר כך זה מתבטא גם כן בלחימה המופלאה שהייתה להם פה. לא רק פה אגב, בכל הארץ. ובניצחון המופלא, ובפחד שנפל על הערבים. גם, לא נתפס, לא נתפס. הבלתי נתפס לחלוטין. לא נתפס. אומר לך ישעיהו, זה הסיפור. הנה, אני אומר לך את זה מראש. לפני שזה קורה, הנה, הראשונות הנה באו, וחדשות אני מגיד, בטרם תצמחנה, אשמיע אתכם. אני אומר לכם עכשיו, מה יקרה? לפני שזה יקרה, תקשיבו טוב, אני אומר לכם עכשיו, תראו שזה יקרה. כאילו ישעיהו מתאר לנו מראש, אמרנו, אני אומר לכם מראש, לשם אנחנו הולכים. תכינו את עצמכם. והנה אנחנו פה. אנחנו חווים היום את המציאות הזאת, ונחמד להתרפק על העבר, אבל כמובן אנחנו יותר מדברים על העתיד. על העתיד שבו אנחנו אומרים, אנחנו צריכים גם בהמשך להכין את עצמנו למקום שבו הקדוש ברוך הוא שורה בתוכנו. מקיים בנו תמחתיך בימין צדקי. זה מה שהשם אומר לאברהם, זה מה שישעיהו חוזר ואומר לנו, זה מה שאומר גם דוד המלך. הוא אומר את זה כל יום בתפילה. בונה ירושלים השם, נדחי ישראל לכנס, הרופא לשבורי לב ומחבש לעצבותם, נכון? מה הפסוק שאומר אחר כך? מונה, מה זה קשור? דיברנו על קיבוץ ירושלים, נכון? בונה ירושלים השם, דיברנו על קיבוץ גלויות, נדחי ישראל לכנס, דיברנו על רפואת הנפש שלנו. הרופא לשבורי לב, נכון? היינו שבורי לב. על מחבש לעצמותם, נכון? איך הגענו למונה מספר הכוכבים? הנה התשובה, דיברנו. זה מה שאומר ישעיהו, זה מה שחוזר ואומר דוד, בוא נאמר, שאומר דוד וחוזר ישעיהו. זה מה שנאמר לאברהם. אתה רוצה להבין מה קורה פה? שאו מרום לכם. תסתכל. מונה מספר הכוכבים, לכולם. שמות יקרא, גדול אדוני לברך. ואת כל זה הוא נותן לכם. מתוך זה, מהכוח הזה, אתם מעודד הנביא, אדוני. הוא מעודד אתכם. אתם אנשים, אין לכם את הכוח, אבל אני נותן לכם מכוחי, כן? ענו להשם בתודה וכו'. עכשיו מה צריך לעשות? לפתוח את הידיים, לפתוח את הלב, לפתוח את הנשמה, לקבל על עצמנו להיות גדולים. לא לאפשר לרגע, לא לשון הרע, לא עין הרע, לא כעס, לא קנאה, לא דכדוך, לא עצבות, לא לברוח מכל מה שמצמצם את הנפש, ולרוץ לקראת כל מה שמרחיב את הנשמה, מגדיל את האישיות, הופך אותנו לאנשים גדולים. ושכה לגוי גדול. בהצלחה. יהי רצון שתהיו כולכם גדולות. שיהיו לכם בעלים גדולים. שיהיו לכם ילדים גדולים. שיהיו לכם לב גדול. נשמה גדולה. מעשים גדולים. הצלחות גדולות. וכן יהי רצון ונאמר אמן.